שלום שלום וערב טוב, מבט לאחור, היום 7 במאי, ובתוכנית הערב מגוון רחב של נושאים, רובם ככולם אירועים שהתרחשו ממש היום, לאורך ההיסטוריה כמובן. ארצות הברית רוצה להעביר את השגרירות מתל אביב לירושלים, ומי לא ממש מעוניין? ממשלת ישראל. מדברים על נסיגה מיישובי הגולן, המתנחלים באים לומר את דברם מול משרד ראש הממשלה. המדינה בהלם, הממשלה החליטה שאל על לא תטוס בשבת. אברהם שפירה רושם וי על עוד מטרה. עצוב לנו, אהבנו אותם, משינה מתפרקת, חבל כל כך. להקת פינק פונג רוצה לנצח אירוויזיון עם דגל סוריה ביד, ועושה בלגן גדול. מבט לאחור, הנה מתחילים. הרמטכ"ל השמיני הלך היום לעולמו, רב אלוף חיים ברלה נפטר לאחר מחלה קשה. הוא הרמטכ"ל שאחרי מלחמת ששת הימים, האיש על שמו קו המעוזים בתעלה, פיקד על צה"ל במלחמת ההתשה ורץ לסייע בימים הקשים של מלחמת יום כיפור. גם חבר כנסת ושר כמובן. יורם רונן מספר את סיפורו. בפלמ"ח קראו לו קידוני. בצה"ל הוא היה מר שריון, מפקד גייסות השריון. סגן הרמטכ"ל, רמטכ"ל. אבל אלוף חיים ברלב מקבל כאן את נס הרמטכ"ל מידי רב אלוף יצחק רבין. השנה 1968, שנה לאחר מלחמת ששת הימים, וערב השנים הקשות של מלחמת ההתשה, המלחמה שבה הקים את קו ברלב בתעלת סואץ, הקו שנשבר במלחמת יום הכיפורים. ברלב, הרמטכ"ל השישי של צה"ל, מחזק את חיל השריון, התותחנים, ושנה לפני מלחמת יום הכיפורים הוא מעביר את הפיקוד ליורשו, רב אלוף דוד אלעזר, ידידו מנוער, מן הימים של שניהם ביוגוסלביה, בה נולדו. אני מברך את רב אלוף חיים ברלב על תרומתו לצה"ל בשירותו רב השנים, ועל אשר הנהיג אותנו כרמטכ"ל בתבונה, באומץ לב ובקור רוח. ברלב פורש מן הצבא ב-1972, מצטרף למפלגת העבודה. גולדה מאיר ממנה אותו שר מסחר ותעשייה, ומשם, בעודנו שר, הוא לובש שוב מדים כמפקד חזית הדרום במלחמת יום הכיפורים. כשר התעשייה והמסחר מבקר ברלב בגשר אלנבי, הגשר שאותו פוצץ בליל הגשרים עם חבריו מן הפלמ"ח. חיים ברלב מזכיר מפלגת העבודה בימים הקשים של המהפך אחרי 77, כשהליכוד עלה לשלטון. בממשלת האחדות הלאומית הוא שר המשטרה. לפני 3 שנים החליט ברלב לפרוש מן החיים הפוליטיים, ולפני פחות מ2 שנים שלח אותו שמעון פרס, ידידו, להיות שגריר ישראל במוסקבה. ברלב התראיין אז אצל דורון נשר. מה מגדיר אותך יותר מכל? מה מגדיר אותי? בן אדם ש50 שנה ועכשיו עוד 2-3 שנים שירת את המדינה בתפקידים שונים. השבוע הגיע ברלב החולה לארץ, אושפז בבית החולים שיבא. 3 ימים לאחר מכן הלך לעולמו. תמונה אחרונה של ברלב בשבוע שעבר במוסקבה. שמעון פרס אמר עליו היום, הוא נפרד מן החיים כשמצבו ברור לו. לא ביקש רחמים ולא הזיל דמעה. עכשיו תקשיבו טוב, ארצות הברית רוצה להעביר את השגרירות שלה מתל אביב לירושלים. מה חשבתם, שזה פטנט של טראמפ? אבל ישראל לא חושבת שזה כדאי, הפלסטינים יחסו ותהליך השלום ייפגע. אז השגרירות תישאר בתל אביב ומחנה אלנבי בירושלים יישאר מחנה אלנבי. כתבנו המדיני הוא גדי סוכניק. לכאן, לאזור שמכונה מחנה אלנבי בפאתי ירושלים המערבית, תועבר אולי בשנים הבאות שגרירות ארצות הברית בישראל השוכנת בתל אביב. זאת אם תצלח יוזמת החקיקה של מרבית חברי הסנאט האמריקני. במשרד ראש הממשלה מבוכה רבה. כמעט כל מדינות העולם אינן מכירות בירושלים כבירת ישראל, והנה האמריקנים בכבודם ובעצמם יכירו אולי סוף סוף בבירה. אבל גם רבין וגם קלינטון חוששים מפיצוץ מיידי וכאוב של כל תהליך השלום. החלטה להביא את השגרירות לירושלים יחד עם המדיניות של העירייה ושל ממשלת ישראל להפקיע קרקעות בירושלים, שתיהן הולכות בכיוון אחד, והוא לחסל את התהליך הזה לפני שיגיע לסיומו.
גם לשמעון פרס, שניהל הבוקר את ישיבת הממשלה, היה כנראה קשה. משרד החוץ, על פי הוראתו, אינו מגיב לפי שעה רשמית בעניין, ופרס ביקש מן השרים להימנע מדיון פומבי בנושא כה רגיש. מן הסתם הבין שלתמוך ביוזמה זה אולי לא נבון, אבל להתנגד לה בפומבי זה בוודאי לא פופולרי. אני רואה בנושא הזה נושא אמריקני פנימי במובהק. אנחנו בוודאי בעד זה שהשגרירויות הזרות יהיו בבירת ישראל. אם התוצאה הסופית תהיה העברת השגרירות, אני אשמח ואברך על כך. לנו, לישראל, לישראלים, יש אינטרס שהשגרירויות, ובוודאי השגרירויות החשובות, תהיינה בבירת ישראל בירושלים. באופוזיציה חוטפים בשתי ידיים את היוזמה האמריקנית. אף כי מדובר בהכרה במערב ירושלים בלבד, וזהו בעצם צעד סמלי שמותנה בהסדר הקבע בשטחים. אני חושב שצעד אמריקני שפירושו לראשונה הכרה בריבונותנו על ירושלים הוא צעד חשוב מאוד. בעליל מר רבין הפך את עצמו לשבוי של ערפאת, והוא אכן נבהל מן המחאות של אש"ף ושל ערפאת גם בתחום הרגיש הזה של ירושלים. ניתן לשער שסינדרום ירושלים במהדורה הפוליטית שלו רק ילך ויתפוס תאוצה בחודשים הבאים. וגם אם וכאשר תוקם השגרירות האמריקנית בירושלים כאן במתחם אלנבי, המתחם הנטוש של משטרת ישראל, גם אז עוד רחוקה הדרך להכרתם של האמריקנים ושל העולם כולו בריבונות של ישראל על ירושלים המאוחדת. בעניין הזה, הכל תלוי בגורל המערכה הקשה שתתנהל בין ישראל לפלסטינים. אולי כדאי להחזיר את הגולן לסורים, כך אומרים אצלנו זמן קצר לאחר מלחמת יום כיפור. זה עשוי לזרז את תהליך השלום. גל ההפגנות של המתנחלים, מהערמה, מיהודה ושומרון, יוצא לדרך. אומרים לא לנסיגה, בכתבה של איציק ארגס. נציגי המתיישבים מרמת הגולן, מגוש עציון ומחברון, שהפגינו אתמול מול ביתה של ראש הממשלה, העתיקו את הפגנתם אל מול לשכתה שבקריה. כאן נטו את כרזותיהם הרבות, ומהכנותיהם ניכר כי הם מתכוננים לשהות ממושכת. מכל יישוב הגיעו לכאן גברים, נשים וילדים, ובכוונתם להפגין במקום 24 שעות ביממה. שרי הממשלה שיצאו מהישיבה השבועית קובדו בקריאות של המפגינים, אך איש מבין השרים לא ניגש עליהם. אנחנו התארגנו כל היישובים, מכל השטחים, פשוט לבוא ולמחות על כוונות הממשלה להחזיר שטחים מארץ ישראל. באיזה צורה אתם מתכוונים למחות? תראה, עד היום חשבנו שאנחנו את בניין ארץ ישראל יכולים להסתפק לעשות בחריש ובקציר ובבניין וביצירה. ואם הגענו למצב שהיינו צריכים לעזוב את השדות, לעזוב את הקציר באמצע, לעזוב את כל הבניין ואת היצירה ולבוא למחות כאן ברחוב, זה בגלל שממש הרגשנו שזה שעת האפס, ושזה הדבר היחיד שעוד ניתן לנו לעשות אולי על מנת לתקן דברים. אמש, לאחר שעות ארוכות של הידיינות, הזרה המשטרה את ההפגנה בכוח. הפיזור נמשך עד שעה מאוחרת ונסתיים לאחר חצות. אף על פי שהמשטרה נהגה בדרך כלל ביחס אדיב, ביחס של הבנה, אבל הצרה את צעדינו בימים האחרונים, ואתמול נהגה שלא לפי המוסכם, מכל מקום גרמה לפציעתו של אחד מאיתנו, אחד משופטי הרב, שנמצא עכשיו בבית חולים, וגרמה להרבה צער. במוצאי שבת אלה ששבתו ראשונים, פחות או יותר עמדו בהתחייבות שלהם, עוד שעה, זה לא שאלה של עמידה על המקח. אבל מסתבר שבאה קבוצה חדשה שהחליטה על התנחלות והתיישבות, לא במקום אחר, אלא ממש במרכז רחביה. והם בהחלט לא קיבלו רישיון, לא ביקשו רישיון, לא היו מקבלים. יתר כאן ידוע לי שהם קיבלו וביקשו, כלומר ביקשו וקיבלו רישיון, לקיים ישיבת שבט והפגנת שבט וכל מה שאתה רוצה. ליד משרד ראש הממשלה. במקום החדש הם יוכלו להפגין? בהתאם לרישיון שיקבלו. אנחנו עדיין שם, ברמת הגולן. במצב הקיים אפשר לומר, וטוב שכך, נכון? החרדים מנצחים את אל על, אפילו בקלות. ממשלת בגין נכנעת ללא מאבק של ממש
למלך הבלתי מוכתר של החרדים, אברהם שפירא, ועוצרת את הטיסות בשבת. העובדים וההסתדרות נעמדים על הרגליים האחוריות. ושפירא אומר, העובדים עושים קופה בשבת, אל על מפסידה הרבה כסף. חנן עזרן על השמיים שנסגרים בשבת. לטוס אל על, ציפור הכסף הגדולה לה, הנה נוסקת ועולה לה, מעבר ים. לטוס אל על, לטוס מזרחה ודרומה, פריס, יוהנסבורג ורומא, לאמסטרדם. לאחר ההתפכחות ממה שכונה כאן הלם ההחלטה, החלו הרוחות לסעור. היו שקראו להגיב בזעם ולשבות. היו שטענו שתגובה מאופקת, מחושבת, טובה יותר בתנאי מאבק ממושך. בעבר ידעו עובדי אל על לנצל היטב את האימות הפוליטי בין ההסתדרות והממשלה. זה הכל. אבל לעשות משהו של המדינה הם לא עושים. אצלהם הכל נמדד ומוכרים וקונים. שנורריי. אתה יודע מה זה שנוררי? בעבר, כשניסו לקצץ בזכויותיהם, הם נתנו יד לדוד לוי. היום הם מחזרים אחרי ההסתדרות כדי לפעול באמצעותה נגד ממשלת הליכוד. הגענו לשאלת היסוד, איזו מדינה אנחנו רוצים? אם זו מדינת הלכה או מדינה ככל המדינות. אם הדתיים דורשים את ההסכמים הקואליציוניים שהם חתמו עם הממשלה הזו ליישם, אז זו רק הפתיחה של מדינת הלכה. המלחמה היא לשמירת מקום עבודה לכל העובדים באל על. המשק היום לא סובל מחוסר ידיים עובדות. כל אדם, כל עובד כאן בחברת אל על רוצה להמשיך לעבוד, להתפרנס בכבוד. למשכל ההסתדרות חשבון ארוך עם הממשלה. לפניו משימה להצליח במסע ומתן על הסכמי השכר ולהחזיר לקדמותה את יוקרת ההסתדרות בעיני העובדים על ידי הישגים, שעה ש13 הוועדים הגדולים מאיימים שוב לפעול באופן עצמאי. אולי סמלי הדבר שבסוף השבוע למדו בקורס הדיילות באל על מה יש לעשות בשעת אסון. הנתונים הכלכליים שסיפקה ההנהלה לממשלה קובעים שהפסקת הטיסות תגרום לפיטורי מאות עובדים ולהפסדים של עשרות מיליוני דולרים. זהו אסון, קבעו כאן גורמים בכירים. החוגים הדתיים הציגו לפני הממשלה נתונים אחרים, לפיהם אין המדובר כלל באסון, אלא בהתייעלות שרק תצמיח תועלת לחברה הסובלת מהפסדים בגלל ניהול כושל. על פי הנתונים האלה, שכרם המנופח של העובדים בשבתות ובמועד הוא העילה למאבקם. שכר גבוה על עבודה בשבת הופך את השבת למוקד משיכה לתעסוקת יתר, טענו אותם גורמים. צמצום הטיסות, קבעו החוגים הדתיים, יקטין את ההפסדים ולא יפגע בהתחייבויות הבינלאומיות של ישראל. מה לגבי האפשרות של חרם? איזה חרם? במידה ותהיה איזושהי סחבת. אין חרם. מה זה חרם? אנחנו ערבים? שמים חרם? אין חרם. אמרו, במידה ולא יפסיקו לטוס, אז ימליצו בפני יהודים חרדים לא לטוס עם אל על, אבל לא חרם. אין מילה חרם. כן, ואל על לא טסה בשבת כבר הרבה שנים, ובכל זאת אפשר להגיע לכל מקום בעולם. עכשיו הפסקה קצרה, מיד אחריה להקה מסעירה שמתפרקת. משינה כבר לא. מבט לאחור, מיד חוזרים. התחזית משודרת בחסות. בית בלב, בית דיור מוגן בפתח תקווה. להיות מחוברים למה שקורה. מגוון של מוצרים, מגוון של מותגים קונים בעלם. משודרת בחסות בית בלב, בית דיור מוגן בפתח תקווה. להיות מחוברים למה שקורה. מגוון של מוצרים, מגוון של מותגים קונים בעלם. טל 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 טל
טיל מכוון, מיד אחרי חדשות הערב. כאן 11 חוגג אירוויזיון בשבוע שידורי מיוחד. מחר ב-10, חצי הגמר הראשון, נטע הולכת לכבוש את העולם. בחמישי ב-9, לילה טוי אירופה, כל השנים של ישראל באירוויזיון. ואלו שנים אלו היו? וב-10, חצי הגמר השני. ובמוצאי שבת, ערב הגמר, ב-9, איך לנצח באירוויזיון. צריך שיר חזק, אתה חייב לרגש. כל הסודות ליצירת שיר מנצח. אתה צריך להיות משגע. ואז, הגמר, בשידור ישיר מליסבון, מהבמה הגדולה בעולם. אירוויזיון 2018, שבוע שידורי מיוחד, בכאן 11. התוכנית משודרת בחסות. פלס דיור מוגן רעננה מקבוצת עזריאלי, המציעה לדייריה מגוון אפשרויות דיור במתחם המשופץ. טיפוח מהטבע, הגנה יעילה מליידי ספיצטיק. ליידי ספיצטיק אלוברה, הגנה שמטפחת את עורך. פתוח! בתים פתוחים במגדלי הים התיכון. מגדלי הים התיכון, מעניין לחיות פה. מבט לאחור חזר. בחירות בלי פוליטיקאים בשידור. זה מה שקבע חוק הבחירות. חודש לפני אסור להראות את המתמודדים. רק בתשדירי הבחירות. מין חוק שכולם ידעו שצריך לבטל אותו, אבל אף פעם לא היה ממש זמן לזה. מיכאל דורון על הסוגיה. תמונת פרידה בטלוויזיה. אחד משני האישים האלה ינהיגו את מדינת ישראל בארבעה שנים הבאות. שמעון פרס או ביבי נתניהו. אבל מעכשיו ועד לבחירות, תרד עליהם על התא תקשורתית. את בנימין נתניהו ואת שמעון פרס נוכל לראות רק בתשדירים, בתמונות מתקתקות של מציאות ורודה. חוק הבחירות גורף, כוללני ומאורפל. הוא אוסר על הטלוויזיה להראות מועמדים ועל הרדיו לשדר את קולותיהם. אבל אם יהיה אפשר להראות אותם אחרת, ולמה יחשבו שימנים מזהים של פוליטיקאים? האם יהיה מותר לכתבת לענייני מפלגות להראות מועמדים לבחירות ממרחק כזה? אבל התקשורת יש דעה טובה הרבה יותר על עצמה. האיזונים העדינים בין לחצים פוליטיים, בין נטיות לב ומקצוענות, אלה איזונים של מעשה לוליינות יומיומי של כל מערכת חדשות של כל עורך. מי שמקבל את ההחלטות זה לגיטימי מאוד, שיש לו יותר זמן מסך, כמה שהוא מקבל את ההחלטות. אופוזיציה מגיבה. אבל הטענה הזאת היא מופרכת בתקופת הבחירות. כלומר שבתקופת הבחירות אנחנו עושים איזון גם כשהאיזון בלתי מתבקש. אתמול... אבל הנה מלכודת. כיצד היה הליכוד מאזן את התמונות האלה לו צולמו ימים ספורים לפני הבחירות? קלינטון תומך בפרס בפתקים בעברית. כתבים מדיניים אומרים זה היה שימוש ציני של הממשלה בתקשורת. האופוזיציה צודקת ביללה שלה, אבל שוב, ביישום זה פשוט בלתי אפשרי. כי אם מחר, למשל, האופוזיציה תהיה בשלטון, אז היא תנסה לעשות את אותו דבר. ולכן, כתרופה, היא לא יכולה להציע לבטל את התקשורת האלקטרונית. זה דבר לא פחות אידיוטי מאשר העניין עצמו. לא רק את המראות לא נראה, גם את הקולות לא נראה. ברדיו ינגנו מוסיקה והכתבים ידווחו בקולם. שלום לכם, יושב ראש ועדת הבחירות, השופט תיאודור אור, קיבל את עמדתם של נציגי רשות השידור, והוא יאפשר הופעה של פוליטיקאים, גם מהממשלה וגם באופוזיציה, במקרים של אירועים חריגים. זו אם כן הבשורה החדשה לפי השופט אור. הנחת הקלה לתקשורת, כוננות של חרדה לצופים. צריך אפוא שתתרגש עלינו, מלחמה לא עלינו, או חלילה וחס פיגוע, כדי שנוכל לראות את זיפניהם של הפוליטיקאים. את ישיבות החירום של הממשלה נוכל אולי לראות עם טשטוש פניהם של השרים, והאם הרמטכ"ל יהיה דובר הממשלה? ממחר אנחנו במקצוע מסוכן. העיתונאים עלולים להישלח לחצי שנת מאסר אם יראו פוליטיקאים אפילו במקום ה-80 ברשימה קטנה. מה תעשה? תלך עם הרשימות האלה ותבדוק לפני שאתה מראיין מישהו עם זיידן בסם הוא במקום 20 בברית המתקדמת? אני חושב שהפתרון היחיד הוא בכל אזרח עובר אורח ברחוב ולשאול את אדוני, אתה במקרה רץ לכנסת או מתמודד, ברגע שיגידו לך שהוא כן, אז אתה אומר, תודה רבה, אני הולך למישהו אחר. מאוד קשה, אבל אני מאמין שנעמוד בזה. החוק מעולם לא שונה רשמית, הוא פשוט נמוג. איך אומרים, הציבור לא עמד בגזירה, חיים בלי פוליטיקאים זה לא חיים. ועם פוליטיקה, אז הנה עוד סיפור. ש"ס הסכימה לשבת בממשלה עם מרץ. קשה להם להיפרד משולחן הממשלה, גם כשרבי נבחר לתפקיד. אבל שולמית אלוני כשרת חינוך, טוב, יש גבול. הנה ניצן חן.
בזה אחר זה נכנסים הבוקר חמורי סבר חברי הכנסת של ש"ס לישיבה בהולה בלשכתו של אריה דרעי. קלה ונחרצה אצל הרב עובדיה יוסף, הם אומרים, לפרוש מן הממשלה אם לא ישנה יצחק רבין את הצעתו האחרונה. פסימי מאוד. פסימי? מאוד. 5:30 מותר לי להיות פה? אריה דרעי מוביל את המהלך. לש"ס יש אורך נשימה גם באופוזיציה, הוא אומר, גם אם לאחר 8 שנים יצטרך לוותר על הוולבו, שהרי מה רע בלהיות חבר כנסת? חבנו, תגידו לי, זה משכורת של שר? נו, תגיד, כמה? 5,500. חבר כנסת, מרוויח יותר. אך כמו תמיד נמצאה הנוסחה הגואלת בדקה ה-90. רבע שעה לפני כניסת מכתב ההתפטרות לתוקף הוחלט כי גם דרעי וגם אלוני יפקידו את תיקיהם אצל רבין עד יעבור זעם. עכשיו צריך רק להתמקח כמה זמן יידרש לפסק הזמן. מרץ דורשת בתוך שבוע. נו טוב, אומרים בש"ס, על זה נוכל לוותר. אנחנו רוצים שהקואליציה הזו תתנהל בצורה של לא כל שבוע יהיה משבר חדש. ולכן עמדנו על עמדתנו. תיק החינוך צריך להיות בידי מפלגת העבודה. אני שמח שיש הליכה לכיוון הזה, אבל אין בזה ביטחון. בשבוע הקרוב ינסה ראש הממשלה לחלק את התיקים לסביעות רצונה של ש"ס ומרץ. בינתיים ינסו בש"ס לשכנע את הרב הישיש מבני ברק, כי מרץ בלי תיק החינוך משמעו ניצחון מוחץ לרחוב החרדי על כל פלגיו. ובינתיים אפשר לקצור את הפירות מניצחון הביניים. נושא אחר, היא הייתה להקה שהטריפה רבים, הלהקה של מלחמת לבנון, ועכשיו יובל בנאי ומשינה מתפרקים. לצער כולנו. קטי דור עם הסיפור. לאחר כמה קריאות זאב זאב במשך 11 שנות הקריירה שלהם, בא היום הקץ לשמועות. להקת משינה מתפרקת. לדברי חבריה, הפירוק סופי. חייבים, אחרי 11 שנים שאנחנו ביחד עובדים בתור קבוצה, להתרענן מהעניין הזה, ולצאת וכל אחד לחפש את הדרך שלו, וללכת בדרך שלו. אז אנחנו לא מתפרקים, אנחנו רק נפרדים. ונפרדים בהרבה אהבה. מאז רכבת לילה לקהיר עברה הלהקה שינויים מוזיקליים רבים. את התקליט האחרון להתראות נעורים שלום אהבה כתב והלחין יובל בנאי לבדו, שלא כמו התקליטים הקודמים בהם השתתף בכתיבה גם שלומי ברכה. אני חושב שהם מבינים שהם רוצים להתבטא באופן נפרד. כל אחד מהם הוא יוצר מצוין ולכל אחד מהם יש רצון להתבטא, ואני חושב שזה נעשה קצת צפוף בשביל שניהם על אף האווירה הטובה. אנחנו גם שמחים כי אנחנו הולכים לדרך חדשה. אנחנו גם עצובים, כי זה דבר שאהבנו לעשות, והתרגשנו איתו הרבה פעמים בהרבה מקומות. 8 תקליטים שמכרו יותר מ-300,000 עותקים ומקום חשוב בעולם הרוק הישראלי הסתיימו היום לעיני העיתונאים והצלמים בשיר הפרידה "תחזור תחזור" מתוך תקליטה האחרון של להקת משינה. תחזור תחזור תן לי גב מתי מתי אני אוהב. טוב, מאז היו כמה איחודים. הזוג המוזר, אם אתם בגילי, זה בוודאי אומר לכם משהו. המון אולי אפילו. שניים מכוכבי הקולנוע הגדולים בכל הזמנים, שהשתף ביניהם היה מוצר לוהט שנים רבות. וולטר מתאו וג'ק למון מגיעים לביקור בישראל, והם הולכים לבסיס צבאי, אי שם. החגיגה מתחילה. I studied Hebrew when I was 12 years old in 1932. I studied Hebrew for 5 hours. And all I remember is Ain Kelohenu, Ain Kemoshienu, Ain Kadonenu, and what's the last line? אני מבקש מכל מי שעומד שישב. Where shall I sit? Where am I going to sit? Jack Lemmon, וולטר מתאו. Jack Lemmon, who claims he's a goy. I'm switching. Will say one or two words to you
And from what I have seen of him and the way he speaks, you can take a nap. Where's Jack? Who? Jack on the bus. Jack Lemmon? I never heard of him. He's on the bus. Jack Lemmon? Lemanowski, probably. Is he, what is he? Is he a politician? I don't know. I asked you. I was in the Navy in the Second World War. I don't think that I have been in an Army camp or on a Navy base since then, since maybe 1946. And this is the first time. And it's bringing back an awful lot of memories. I got into the Army in April of 1942. That was 40 years ago. And I got out in October of 45. And through a series of very good luck, I became a sergeant. But if I had been in an army like this, I probably would have wound up the commander-in-chief. When he was in the army and running around at one point, apparently through France or somewhere or other. Speak more slowly. I can't do that. I've never been able to speak slowly. Because the only way I can get my lines in when I'm working with you is to speak very, very fast. Walter, they're going from house to house and snipers and bullets and everything. With his luck, he ducks into a house and liberates a French whorehouse. כן, באמת שניים הכי גדולים בכל הזמנים. אירוויזיון, כולם מדברים על זה היום. להקת פינג פונג מייצגת אותנו ומעוררת סערה אדירה. גלעד עדין עם אחד הבלגנים הגדולים בתולדות התחרות. כן, כאילו כבר פתרנו ב-52 שנים את כל הבעיות הקשות, ועכשיו יש זמן להתקוטט על העמדה של שיר באירוויזיון. בחזרה אתמול בסטוקהולם נפנפו חברי הלהקה הישראלית בדגלי סוריה, ראש המשלחת מאיים לבטל את ההשתתפות, וכרגיל אצלנו, הכל פוליטי. אני נגד זה שינצלו במה בינלאומית בשליחות רשמית של הטלוויזיה הממלכתית להפגנה פוליטית כלשהי. הופעה שלהם היא שעורייתית מבחינה לגמרי אחרת. המלפפון מפריע לך? לא המלפפון, אלא ההתנשקויות בין גברים ובין נשים וכל הפרובוקציות המיניות. אלא שחברי פינג פונג לא בדיוק הפתיעו את כל מי שראה את הקליפ שמוקרן באירופה כבר חודש. כן, השיר מדבר על חברות עם דמשק, הדגלים מופיעים בקליפ המקורי, והזמרת אפילו מסבירה איך היא רואה את החברות עם החבר החדש שלה מדמשק. מה שהדליק את חברי הוועדה זה ההומור שיש בשיר שלהם, וזה שיר שיש בו המון נונסנס, והוא מביא רוח קצת שובבה לתחרות, וזה היה העניין. מה שבטוח, פינג פונג יודעים למשוך תשומת לב. בין החזרות הם מבקרים במתנס של הקהילה הסורית בשוודיה, שרים בערבית, והתקשורת נענית לחיזורים. כן, הם שמעו על הסערה בארץ, ולא, הם לא מתכוונים להופיע במוצאי שבת בלי הדגלים של סוריה. זה חלק בלתי נפרד מהמסר של השיר שלנו. אם תעיין בטקסט, תגלה שם שמדובר בשיר אהבה שבחורה מן הקיבוץ שר על בחור מדמשק. כך שהדגלים הם רק המחשה ויזואלית למילים של השיר. עכשיו כולם מחפשים את הדרך לפתור את הפלונטר, ובכל מקרה הרייטינג של האירוויזיון יכול רק להרוויח מעוד שערוריה תוצרת כחול לבן.
טוב, שערה גדולה הייתה, אבל הצלחה גדולה, נו, איך נאמר בעדינות, ראינו הצלחות גדולות ממנה. הערב נראה יותר טוב, אני בטוח, לפחות מקווה. עד כאן מבט לאחור, מחר יום חדש ואיתו סיפורים חדשים. 5:30, אנחנו כאן, אתם מוזמנים.